העמידו אותנו בשורה, ובדקו, שוחחו עם כל אחד ואחד, נפל מזלי, תוך כדי שיחה, קיבלו אותי לבויבויה, ואלה שנלחמים. זה היה אושר עצום. אבל לקראת החורף ידעו שאי אפשר להיות בשטח, ובפורג של 20-25 מעלות אי אפשר לחיות. אז התכוננו והכינו בורות גדולים לקבוצות של 10 איש, 15 איש, קבוצה של לפחות כיתה. היה מקום בשביל אוכל לשים, להכין אוכל לחורף, היה גם מקום לתנור, זאת אומרת, תנור להדליק אש כדי לאכול, לבשל משהו. בעצם זה היה בית קטן בתוך האדמה שאפשר בו להתקיים עם רק אוכל, מים לא הייתה דגה, יש שלג ואפשר למסדו, אבל אם אוכל ישנו אפשר לבשל ולעבור את התקופה הקשה. החיים בג'מלנקה זה היה חיים נורמליים, בתנאים לא נורמליים. אבל ישבו ודיברו ושיחקו, מי שידע בקלפים, אז שחק קלפים, גם אם היה וודקה, אז יש להם קצת וודקה. אבל הנושא של הכשרות, השלמתי עם זה, וברגע שהשלמתי ואכלתי פעם אחת, אמרתי, בלי נקבת מצפון. אבל להתפלל, עוד לא יכולתי להפסיק. להניח תפילין, רציתי. אז מה, בנוחות השקוצים, הרוסים, וגם אפילו היהודים, הייתי הולך מחוץ למחנה, מבלי לעבור את הפטרולים אלה ששמרו על המחנה. הייתי צריך להיזהר באיזה מקום איפה יש שיחים גבוהים, כאילו הלכתי לעשות צרכים, מתיישב על הברכיים, עושה את התפילה מהר מהר, מניח את התפילה מהר מהר, העיקר שהתפללתי.